בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. על בסיס חוק קיים ב-21 באפריל נערך בבוקרשט טקס לכבוד יום הידידות בין רומניה לגרמניה. בהזדמנות זו העניקה שרת החוץ למיניצר דובסקו לשגריר גרמניה פר גבאואר את אות המסדר הלאומי כוכב רומניה בדרג קצין גדול. ההכרה הרשמית היא על פעולות השגריר לחיזוק יחסי רומניה-גרמניה. ההחלטה על מתן האות התקבלה על ידי הנשיא קלאוס יוחניס. שגריר גרמניה ברומניה אמר כי העובדה שהפרלמנט הרומני הכריז על ה-21 באפריל כעל יום הידידות בין רומניה לגרמניה היא מחווה נפלאה של ההכרה והערכה של היחסים הקרובים שיש בין שתי המדינות. ברצוני להודות לפרלמנט הרומני, במיוחד לשני יוסמי החוק, נציג המיעוט הגרמני אובידיו גנץ ונציג המיעוט היהודי סילביו וקסלר, אמר גבאואר. היחסים בין מדינותינו הם בעלי חשיבות אסטרטגית מיוחדת והם קרובים ומבוססים על אמון הדדי. בשנים האחרונות הצלחנו להאיץ משמעותית שיתופי פעולה שונים בתחומים מדיניים, כלכליים ותרבותיים ואנו פועלים יחד להמשך הגברת הדיאלוג, הוסיף הדיפלומט. סילביו וקסלר, נשיא הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה, כתב שלשותפות המצוינת בין רומניה לגרמניה יש תפקיד מיוחד מאוד ברמה הבינלאומית. אני שמח שהצלחתי להדגיש את הכבוד המיוחד, שיתוף הפעולה יוצא דופן ותמיכה בלתי פוסקת, בעלת חשיבות עקרונית, שהממשלה הפדרלית הגרמנית מעניקה לפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה למען פיתוח חיים היהודיים בארצנו והגנה על ניצולי השואה, הוסיף וקסלר. אני מברך את אובידיו גנץ על הענקת האות של הפרלמנט הרומני, הכרה הגבוהה ביותר שמציעה הפורום המחוקק. היחסים המיוחדים והידידות הקושרים אותנו עם המיעוט הגרמני מייצגים מרכיב של נורמליות וגם תרומה ישירה וחיובית לחיי היהודים ברומניה, הוסיף סילביו וקסלר. ההוקרה הועברה לגנץ על ידי הנשיא הזמני של לשכת הצעירים אלפרד סימוניס. השגריר פר גבאואר הודה לאובידיו גנץ על מאמציו לבנות קשרים בין רומניה לגרמניה. במקביל השגריר גבאואר העריך אותו כידיד אמיתי של גרמניה ושל שגרירות גרמניה ברומניה, איש שהתמסר לדאגות המיעוט הגרמני, להעמקת יחסי רומניה-גרמניה ושיתוף פעולה הדוק עם המיעוט היהודי ומיעוטים אחרים בפרלמנט. ב-1992, ב-21 באפריל, נחתמה האמנה בין רומניה לגרמניה בדבר שיתוף פעולה ידידותי ושותפות באירופה. מכון התרבות הרומני מתל אביב בשיתוף שגרירות רומניה בישראל מארגן ב-8 במאי 2024 את הכנס שכותרתו השואה בצפון טרנסילבניה, 80 שנים לגטו וגירוש היהודים. האירוע התקיים באנגלית ובעברית בנוכחות שני אורחים מרומניה. נובק צ'אבה זולטן, נשיא המכון לחקר בעיות מיעוטים לאומיים בקלושנפוקה, ועטילה גידו, חוקר באותו המוסד. הנואם המרכזי יהיה רדו יואניד, שגריר רומניה בישראל. רדו יואניד הוא היסטוריון מוערך של השואה, לשעבר מנהל במוזיאון השואה בוושינגטון. באירוע השתתפו גם ההיסטוריונים הישראלים רפאל ואגו, היסטוריון ופרופסור באוניברסיטת תל אביב, ואלכסנדר אברהם, מנהל היכל השמות והמאגר המרכזי של שמות הנפגעי השואה במוזיאון יד ושם בירושלים. מרטין סלמון, מנהל איצ'רת תל אביב, יפתח את הכנס. השגריר רדו יואניד ידבר על השואה, פרויקט אירופי, צפון טרנסילבניה ומרמורש בהקשר אזורי. נובק צ'אבו זולטן, מנהל המכון לחקר הבעיות של מיעוטים לאומיים, ידבר על תפקידו של ארגונו בשימור זהותם של המיעוטים הלאומיים ברומניה. חוקר תולדות הקהילות היהודיות אלכסנדר אברהם, מנהל היכל השמות ומאגר המרכזי של שמות נפגעי השואה ביד ושם, ירצה בנושא השואה ברומניה, קרונולוגיה ומסגרת כללית.
פרופסור רפאל ואגו מאוניברסיטת תל אביב ירצה על שואת היהודים מצפון טרנסילבניה, הקשר ההיסטורי, שלבים ספציפיים. עטילה גידו, חוקר המכון לחקר בעיות מיעוטים לאומיים, יציג את התקופה שלאחר השואה. הצגת הספר 20,000 שמות, תיעוד המגורשים מצפון טרנסילבניה שנותרו בחיים. האירוע הוא חלק מסדרת אירועי צ'רי תל אביב המוקדשת לציון 80 שנים לשואת יהודי צפון טרנסילבניה שבזמנו היה בשליטת המשטר החוכטיסטי מהונגריה. בעקבות הצלחה של הקרנת סרטים רומניים בישראל, מכון התרבות הרומני מתל אביב מארגן החל מ-15 במאי 2024 מהדורה חדשה של פסטיבל הסרטים הרומני בישראל. הפסטיבל יתקיים בסינמטקים בתל אביב, ירושלים, חיפה, חולון, הרצליה, ראש פינה, שדרות ואופקים. כמו במהדורות הקודמות, עוצרת הפסטיבל היא איריס לקנר. הפתיחה הרשמית תתקיים עם הקרנת הסרט חירות, זוכה בעשרה פרסי גופו, פרסים הקולנוע היוקרתיים ביותר ברומניה. האירוע התקיים ב-15 במאי בסינמטק תל אביב, ולאחר מכן התקיים מפגש שאלות ותשובות מקוונות עם הבמאי תיאודור ג'ורג'ו. במהדורה 2024 של פסטיבל הסרטים הרומני בישראל נכללו 9 סרטים. חופש בבימויו של תיאודור ג'ורג'ו, סרט שקיבל פרס בסרייבו. הסרט קפרה קוטרי עז בבימויו של ויקטור קנש עם השחקנית מאיה מורגנשטיין בתפקיד הראשי. סרט שזכה בפרס הקהל של ימי הסרט הרומני במהדורת טיף 2022 בפסטיבל הסרטים הבינלאומי טרנסילבניה בקלוז' שבצפון מערב רומניה. סרט נוסף הוא Spice of Occasion. בבימויה של וואנה ג'ורג'ו שזכה בפרסי גופו עבור הסאונד הטוב ביותר והסרט התיעודי הטוב ביותר ב-2023. הסרט אנשים טובים, Woman the Trouble, בבימויו של פול נגואסקו. הסרט זכה ב-2022 בפרסים בנמור שבבלגיה עבור הסרט הטוב ביותר, השחקן הטוב ביותר. ושוב השחקן הטוב ביותר בקוטבוס 2022 וארבע פרסי גופו בשנת 2023. הסרט הסולם, סקרה, בבימויו של ולד פאונסקו. לסרט זה היו 3 מועמדויות לפרסי גופו ב-2023. הסרט לא מזוהה, בבימויו של בוגדן ג'ורג'ה אפטרי. זכה בשני פרסי גופו בשנת 2022 עבור השחקן הטוב ביותר בתפקיד הראשי בסרט הלילתי ועבור התסריט הטוב ביותר בסרט הלילתי. בפרס פיברשצ'י של מבקרי קולנוע בטיף 2021. סרט נוסף בלאור הדרקון בבימויו של אוקטב צ'לרו. היו 8 מועמדויות בפרסי גופו 2023 ושתי מועמדויות בטיף 2022. הסרט קרבון 2022 בבימויו של יון בורש היה מועמד במהדורת 2022 של פסטיבל הסרטים הבינלאומי בסן סבסטיאן. הסרט התשיעי והאחרון בפסטיבל הוא בנים טובים הולכים לגן עדן בבימויו של רדו פוטקואבה.